כשכתבתי את השיר הזה, היה רק מסך שחור אחד בארץ. המסך השחור הזה. ואז הוא השריץ עוד מסכים ועוד מסכים. אבל המסך השחור, המרכזי והחשוב מכולם, זה המסך ששמו בינינו. המסך שמעיב על הדמוקרטיה ועל העתיד של הילדים שלנו. מסך שחור, מסך שחור, אנחנו נרים את המסך השחור. מסך שחור, מסך שחור, נדליק חזרה את האור. נלחמים על הבית, נלחמים על הילדים, על תקווה ועל החופש, ההווה והעתיד. בנו חושך להאיר, בליבנו אור ואש. בנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. מסך שחור, מסך שחור, אנחנו נרים את המסך השחור. מסך שחור, מסך שחור, נדליק חזרה את האור. נלחמים על הבית, נלחמים על הילדים, על תקווה ועל החופש, ההווה והעתיד. בנו חושך להאיר, בליבנו אור ואש. בנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. בפעמים הרבות שבאתי לכאן והסתובבתי בירושלים, הלך לידי ולחש באוזני הנביא ישעיהו, שבזמנו היו לו הרבה דברים להגיד. ואחד הדברים הקשים שהוא אמר, שקשורים בירושלים וקשורים בעתיד של המדינה שלו והעם שלו, נוגעים למדינה שלנו והעם שלנו, ויש חוט שמחבר בינינו מעבר למרחב ולזמן. הוא אמר, למען ציון לא אחשה, ולמען ירושלים לא אשקוט. וכמה פרקים קודם, לפני שהוא כעס כל כך, היה לו חזון והייתה לו תקווה. והוא אמר, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. ולקח לי זמן לכתוב את השיר הזה, שיר שייתן איזשהו קונטקסט יותר רחב למה שקורה בארץ שלנו. ולפני חודש ומשהו באתי ושרתי את השיר הזה כאן, ובינתיים בחודש הזה של הסגר אספתי זמרים מופלאים שמצאתי כאן, זמרי מקהלת בלפור, והקלטנו את השיר הזה. והוא כמעט כמעט מוכן, ואני רוצה שאתם תהיו הראשונים לשמוע את ההקלטה של זה, כי זה יצא כל כך גדול וכל כך משמעותי, שמי אם לא אתם ראויים לשמוע את זה. אז הסכיתו ושימו. ולמען ירושלים לא אשקוט, עד יצא כנוג הצדקה וישועתה כלפיד ידבר. למען ציון לא אחשה, ולמען ירושלים לא אשקוט,
לשקוט עד יצא כנוג הצדקה וישועתה כלפיד יבא. למען ארצי לא אחשה, למען ילדיה לא אשקוט עד יפול דבר, עד יזרח עתידם בחושך הזה ליבי כלפיד יבא. אנשים טובים שותקים, העם הולכים בחושך, ראו אור גדול, עולם ניסה ברוח עד יאיר את הכל, העם הולכים בחושך, ראו אור גדול, ישמע את הכל. וזה אתם, וזה אתם, וזה אנחנו. תודה רבה לכם.